this parsha Shema Desmasai. Aleph Atchala Vinyan He Im Yeres Oynish O Yere Boishes O Yeres Haronis Shemesoy Udom Aligo is Al Achshav who is Bir Amanu Shesh איך שהאדם מתראה לאדון שלו היום, איך עליה הקיצוניות שלו, שהדוימן צמח, חי, מדע וכל דוימן שצמח, שפוגש, כל צמח, כל חי, כל מדע שפוגש, זה הקדוש ברוך הוא אותו בשביל לראות את האדון שלו. עכשיו, איפה זה נמצא אצלך? מה זה מתחבר אצלך? אז קודם כל אתה בעצמך גם כלול מכל הביר, הגילוי שאתה שומע שיש שם חיוס על ידי ההתרגשות שיש לך מהדבר שפגשת ושאמר שאפילו חולי לנפש כל הסיבה של חולי לנפש יש להם אורות יותר מהכלים זאת אומרת יש להם רגישים בכל רחש, כל שינוי, כל תגובה של בן אדם, כל דבר שעולה לו מאוד מאוד תופס את המוח אבל אין לו את הכלים להכיל אותו אבל האמת הוא שזה הקדוש ברוך הוא, זה המחשבה הראשונה המחשבה השנייה זה התפילה שקדוש ברוך הוא תן לי את הכלים, תן לי את הכלי שאני אוכל לקבל את האור הזה, זה כל הנושא שהוא שעשה חסד, ולכל בן אדם ברגע שעושה את החסד, זה עצמו, המסירות נפש, גורם שיהיה לו כלי, שיהיה יותר מציאותי, משהו חי, משהו שיכנס לאילוזיות וכל מיני דמיונות מזה. זה היה לו אישי ברושה, שם היה שלוש שלמות, הם כאלו, כולם היו צריכים לבוא לתפילה, חלק היו באים לתפילה, נשארו ללמוד עד הצהריים, וחלק אחרי הצהריים היו מסתפקים, היה שולח אותם לשליחות של חסד, לסוף מצרכים, לחלק מצרכים וכן הלאה, ומדבר, ומשך, כל אחד במקום שלו, דפוס. אחר כך היו כאלה שלמדו כל היום, אבל ביום חמישי כולם היו צריכים ללכת לעשות חסד. ויוסף גם היה כל יום רביעי, שזה היום שקוראים לזה נצח, החלק של הרגליים של החסד. אז היה הולך בגוף שלו לבקר חולים, לשמוע על ענייני העיר, לבדוק כל מה שקורה. זאת אומרת, עשה חסד עם הגוף שלו. שוב, זה חייבים לשתף את הגוף, אדם לא יכול לחיות רק עם הרעיונות, הוא צריך לחיות גם עם השפל של הגוף שדרכו מתגלה על הבועל שלהם. אבל בלי גוף, לא מתגלה, זה רק הרעיונות, זה לא בלי כלים. זה כל הבועל הוא להפוך את הגוף לנפש. ברגע שהתחושות שיש לך, שאתה בא ולקח חולה, עולה לך כל מיני תחושות. והתחושות האלו זה בעצם חוש ברוך הוא מתגלה עליך דרך התחושות האלו. אם זה מידס, המידס האלו מאוד מאוד לא נעימים, כי הם מתגלים אצלכם מהפוך על החוך. כשהיית השתרשלות של האחיר שבא הקדוש ברוך הוא אצלך, זה בא בצורה גשמית, בצורה לא נעימה. אבל ברגע שאתה מזהה שהמחויה עם לימוד יש שם האור שאין לו את הכלי ועדי הביטל שאתה נותן בעת התאפקות שאתה שותק מלענות, אתה בונה את עצמך אז ככה אתה יכול לגלות את הכבל כלי בשביל לגלות את האור אז העניין היא, אם יירס אויניש, לא משנה מה מתארר אצלך אם אתה רוצה אויניש שפתאום נופל לך פחד שימישו אותך או שיש לך יירס בוישס, פתאום אתה מתבייש על יירס ורומס שמתראה על יודם על הקדוש ברוך הוא תדע לך זה הקדוש ברוך הוא יש לה המון המון פריטים בעולם כבר אפילו בלי חיצוני לפעמים זה גם פנימי אצל בן אדם מתראה לו הוא לא יודע ממה אם יהיה לו חוזה מז לחוזה בכל אחד מיירס המסקורס יש כמה וכמה פרוטם עד אין
קץ המספר שהקודש ברוך יוצא, משתשר קו יוכל צמצם אחרי צמצם. לביש אחר לביש, עד שאתה מגיע אליך, וברגע שאתה מבטר את עצמך, אז אתה עושה מהיש, אתה עושה בחזרה עין, אבל גרמת לך כלי שתוכל להכין את האור שהקדוש ברוך נותן לך. כמו יקיים זה בירא, כמו יקיים מתחלק, אהבס. כל יקיים שער מידס, מתפרס, נצר, חורד, יסוד, מלכס, שסקשס, עד אין קייס ידוע. אדם ככל שהוא יותר, משום יותר גבוה נקרא לזה, יותר רגיש. ככל שיותר רגיש, הוא צריך לתת הכנעה יותר. ומצא זה הפוך על הפוך, כמו שאמרה קודם, יצר גודל. זה הסימן היחידי שאתה יכול להכיר שגודל מאחורי, מה זה יצר גודל? היצר יש לו רק את הכוח שלו על הרגשות של בן אדם. ואז משם הוא מנסה לחדור למוח. הוא שומע שהעמדות מתעוררים, אתה צריך ללחם, לבטל את עצמך שבאמת אתה לא יכול, ולא להיכנס לזה לייאוש ולעצמות ולחוס על הדברים שלו ולחוס על נשים, כי אז בעצם אתה לוקח את השכל ומשתמש בשביל אתה מפרנס את הסודים, אז הוא חודר לך למוח, אז אם אתה מתבטל ולא קרא את החיצוניך, את הפנימי, אז אתה מקבל כוחות על טבעיים, ולא רק המשום יספור לקופה לאובן, רק אתה גם מקבל את הכלי בשביל להשיג את הגדם כזה. אז המילה כמו אותו דבר, אז המילה כל הפרוטים, הם גיפה בלי הסבוילם הזה השופל החומי. המילה מי גורם לך אותם? היום יש מושג של אנרגיות, יכול להיכנס לבית שמאוד כולו דין או כולו נכנס לשם וכואב לך כל עצמות, הכל כואב לך רק להיכנס לשם, אפילו אבל הבית לא נמצא, אבל הוא שרה את הכוח שלו בתוך האנרגיה שלו, בתוך כל מקום. זאת אומרת, כל מקום שאתה בא מתעורר לך, זה לא שעה, זה לא הוא, זה הוא, זה לא המציאות, זה סיבה שקדוש ברוך הוא השתמש עם כל הבריות בשביל להביא אותך לביטל הזה. חיים ועוד, עכשיו אדם עצמו, הוא עצמו, יש לו גם הכל מה שיש בעולם, כל מה שיש ביום, יש ביבוש, כל מה שנמצא בעולם, כל מה שיש בריבוש, יש ביום, הטוב השצה בעולם נמצא אצלך גם. חן, יהוד המשור, אלום קרות, מכול הכל, זה אבו סמטו, כולי שובב את זה, שאדם הוא אלום קרות, זה התקיל הזוהר אומר את זה, שאדם הוא אלום קרות, מפושק אלום קרות, הוא כולל הכל, כל מה שיש בעולם, הוא כולל את הכל בתוכו. אפילו את הזה, לא מזה, כמו שאמרנו, אפילו את המחשוב וסלוס, שנמצאים בבילון, גם היה אצל מוישה רבייני, אבל לא בשביל לשבור אותו, בשביל להגיע לדוויקוס בקודש ברוך הוא, שלא יכול להגיע לדוויקוס הזה בלי לעבור את זה. זה עוד מעט נראה, זה לא יכול להגיע להיות מוישה רבייני, רק מזה לא מזה של בילון. ידיע שהמחשוב, זה אומר, חייני באודם שאולם קודם, כול הכל, בחילף המחשוב והדמיונס, והמידס והסקשת, כל הזמן עובר לו כל מיני מחשבות, עובר לו דמיונות. מתעורר לו מידות, פעם, איך אומר, הפיוס כותב את זה הפיוס כותב את זה בפרשת שופטים, מחשובס כאלו, לאלופים לכל צדיק וצדיק. יש לו כאלו מחשבות לאלפים, אבל צריך לדעת שכל האלפים, כל המחשבות האלו, ובעצם באה לקשר אותו, אולי אחד מהם יביא אותו להכיר את הרבועים שלו. ומילא מסוער ממנו, כדי יש המחשוב ביקוי משליים, אם טוב, נמרות חז ושולים, וכל זה מסוער ממנו לשם יסבורכי, אם לירוסו הנזכס, אם לרבוסו יסבורך. זה מביא אותו לחיות הרבועים שלו, עם אהב זה השם וירוס השם, הוא מצמצם.
את ה... את ה... סליחה, היא יצאה החוצה, לא? היא יצאה החוצה, גולד היא יצאה החוצה. זאת אומרת, כל המידות זה כלול מצד ימין וצד שמאל. זאת אומרת, רק התפארת זה חסד זה ימין, גביר זה שמאל, תפארת זה ימין ושמאל ביחד. זאת אומרת, כל מה שקורה בעולם זה כלול אהבה ויראה. ראינו את הבעל שם טוב הקודש השם לא. הבעל שם טוב הקודש אומר, מתורץ לו אהבה מאוד משונה, שזה נגד התורם, אז הוא צריך לדעת שאין כזה דבר שאהבה יורד בלי העיר, בלי חדוש הקרב, זה הסיבה שיעצור אותך. אבל מה? זה הכל, ברגע שאתה מבטל את עצמך, שאתה לא יכול, אז אתה מגיע למקור של ההר, בביטול, ושם בביטול תמיד שיש את האיזון, הקדוש ברוך הוא לא נותן את ההר בלי העיר, לא נותן שום דבר בלי הסימן. אותו דבר גם פה, כל מה שנותן, נותן לו סיבה, עבוד שלך זה להכיר שאתה לא יכול, ואז אתה שומע גם את הסיבס, כי אתה נכנס למקום, שזה מוזן אהבה ויראה, אף פעם לא נותן יותר אהבה מה שיש יראה ולא נותן יותר יראה מה שיש אהבה. אז אומר אדם, נותן לך את היראה וגם נותן לך את החלק אהבה לעמוד ביראה, נותן לך את האהבה וגם נותן לך את החלק היראה, אז היראה סבוי שישי, סרום, אז היראה, איפה אתה נמצא לפרק את היראה הזה, אבל קודם השלב הראשון זה לבטל את החיצוניות, כי בחיצוניות הדומיננטי זה המוחש, המוחש זה נקרא מה שעובד, מה שעובד התולמידה. עכשיו, המידה שכלול בתולמידה, שבא החוצה, אז אם זה בהר, יוצא מזה יירה, זה רק מתגלה ברגע שאדם מתבטל. זה כל העבוד הזה. זאת אומרת, זה מה שהפירוס מלמד את האדם, ברגע שאתה יודע שכל מה שבא, בא ממקום יותר גבוה, אז ברגע שאתה נלחם, שזה מקום אחר כך, זאת אומרת, אתה מבטל את החיצוניות וחי את הפנימיות, אז משום מספור דקו פעל לאורם, כי מסדונית מתנאש, כי ברגע שגלית מאיפה זה בא, שם אין חיצוניות, שם אין התנגדות הפוך, אחד עוזר לשני, אהב מביא לך לארץ השם, העיר מביא לך ירס השם, ולא אחד על החשבון השני, שכל אחד משתלב עם השני. אז המלך יודע שעד כל המחשוב היא כל משלנו עם טוב ועם ברוך אז ושולם מתי שהמחשבה הזו ובין בן אדם מתורם ממנה לשם מזבורכי אם לירוס הגרס אז הוא, יש לו את הערוץ שבא במחשבה במקום שזה ישתלט עליו הוא נהיה כפייתי ונהיה כלא סוער הפוך, והשם ישמור יש אנשים היום ש... מכוח הקרון הזה, זה מכסו כל מיני חרדות שהשם ישמור. זאת אומרת, מה זה חרדות? חרדות זה בעצם צריך לשלוט על המצב של החרדה. כל שהוא צריך לשלוט להיות יש, לשלוט על המצב של החרדה, אז עוד יותר הוא מחריף את הבעיה שלו, כי הוא לא נותן לחלק האהבה שלו נותן את היראה לעבוד. אותו דבר הפוך, כשאדם תורא לו שהשם ישמור אהבה סרוס, ואז הוא נשבע מזה, ואז הוא רוצה לעצמו להתגבר על זה, ואז הוא סוגר את העזרה שהקדוש ברוך נותן לו דרך הסיבס, אז הוא אומר לך, הוא עצמו עוצר לו את זה. אמר לקודם שרבו שמה, שמושה רבייני, וכתוב עוד מעט שמושה רבייני, ובילום היה לה אותו מחשבות, כמו שרבייני עצר במחשבה, ובילום, השם ישמור, הלך עד הסוף. עכשיו למה, איך זה קרה? כמו שרבייני חי שהוא בילום. אז אם יש לו איזושהי מחשבה קדושה, יש שרבייני שלו נותן לו את זה. הוא כל הזמן ביטל את עצמו, כי הוא ידע שהוא המציאות שלו זה בילום, ואם הוא חי בילום, שם קדושבוק נותן לו את זה. עכשיו, בשביל שהקדוש ברוך הוא יכול לתת, הוא צריך לחיות את השפלות. אז כל פעם היה צף לו במסך את המחשבה רעה,
אבל הוא היה נשבע בזה, שזה סך הכל בא לחזק לו את ה... בא לחזק לו את ה... את השפלות שלו, בא לחזק לו את... שלא ייקח את זה לעצמו, הוא באמת הגדילה. ומלך יכול לתת לו עוד, עוד נקודה של משה מים, רק כמו שעמדה, שזה מלחמה, חופשים עמדה, אחר כך מתחילים ללכת לעוד מלחמה, מתחיל עוד מלחמה, וכמובן קליה ברגל, שאיבו את הצעדים לקום. כל פעם זה נקודה של קום שלא היה קודם, לא כל פעם נקודה של עבודה שלא היה קודם, וזה הוא, וזה כבר עוד יותר מקום של העומק, מה שהיה לו קודם. אז באמת זה לא רק מה האדם חושב, שפתאום הוא נהיה ככה מחוזק, עכשיו שהוא נפל, הוא איבד את הכל משהו, וזה משמע לקום ולפול, זה לא ככה. כל פעם שאדם מקבל איזשהו נקידה עשוי, אז כשהוא נפל, אז הוא צריך להיכנס לעוד יותר ביט, לעוד יותר אינסוף. והדרך הזה זה בא דווקא מהמלחמה. שאין כאן בילום, בילום חי שהוא מוישה רבני, ופתאום מופיע את הבילום במסך שלו, הוא נשבר, איך יכול להיות? זה עצמו שהוא נשבר, מהרגול שאתה מתחיל לדאוג, אז אתה לא נותן לבוא שם לדאוג. אתה נשבר, אז אתה לא נותן לבוא שם להיכנס, אין לי יכול ללמוד ללמוד איפה. אם אתה חי בשפר, אז אתה נותן לי להיכנס, אבל הקדוש ברוך הוא יעזור לכם, יותר מצלוקה. נא להם כרגע, קראותי, נתנה אתכם את שמחה בבוקר בשעה 9, ומי שרוצה, אני חושב שבשעה 8, לבדוק, יש שיעור של אמרו שביידיש. קראותי.